שלום לכם. שבוע טוב. השבוע אנחנו נמקד את הלמידה שלנו בנושא של ביטוי אישי, שכמו שאתם כבר יודעים, זה אחד האורגנים של התפיסה של הגן העתידי. ולא סתם בחרתי להתחיל בו. כפי שאתם כבר קראתם בחומרים שהגשתי לכם ביחידה 2, מקווה שקראתם, העיקרון של ביטוי אישי יושב על הנחות יסוד כמו יצירה וטיפוח של מרחב, גם פסיכולוגי וגם פיזי, שהוא בטוח בגן. זכויות הילד באים לידי ביטוי דרך העיקרון הזה, להיות שותפים ופעילים בלמידה, וגם בכל החוויות בגן, ממש כמו אזרחים קטנים. אז על מנת שהילדים בגן יתחילו לבטא את עצמם ולחוש את הביטוי האישי ויהיו מסוגלים לפתח את היכולות שלהם ולהביע את דעתם, הם כמובן זקוקים להזדמנויות שדרכן ניתן לתרגל כישורים תקשורתיים כמו שיח ודיאלוג ולדון בדיונים עם קבוצות ועם ילדים בני גילם. כמו כן גם צריכים מסוגלות של לתכנן וליזום פעילויות, כן? לחשוב על רעיונות ולדעת איך לגשת ולתכנן ולבצע אותם בפועל. אז אני מזמינה אתכם שוב לעיין במסמך ששיתפתי אתכם ביחידה 2. בעצם עכשיו למטה שמתי לכם שוב את המסמך, אבל רק את החלק של ביטוי אישי, ככה שיהיה נוח. אז תחשבו, מה המאפיינים המרכזיים של פעילות שתעודד ביטוי אישי בקרב הילדים בגן? מה נדרש מהגננת כשהיא רוצה לעודד ולפתח כישורים של ביטוי אישי? ומה נדרש מהילדים? ועכשיו הגענו לשלב של סינתזה. הרעיון, או המשימה שלכם בעצם, היא ליצור פעילות באמצעות יישומי המצלמה, שלמדנו ביחידה האחרונה, ביחידה 3, וגם לשלב את זה ביחד עם הכישורים של ביטוי אישי. אוקיי? אז הרעיון הוא לקחת כלי מבין הכלים שלמדתם שבוע שעבר, אם זה צילום תמונות או וידאו, עריכה של סרטונים ותמונות, וגם כמובן הסטופ מושן, שמאוד שמחתי לראות תוצרים ממי ששלח לי, ועדיין אפשר לשלח לי, זה מאוד משמח אותי לראות את זה. אז ככה, אתם צריכים להגיש מטלה של תכנון פעילות שתדגיש ותפתח כישורים של ביטוי אישי. אז רק מציינת כאן בסוגריים שכשאתם מגישים מטלה למטה בקישור של המטלה, ויש קצת תיאור מה היה מטלה, אתם מעלים את הקובץ, נגיד קובץ וורד ששם כתבתם את הפעילות, ואז מאוד חשוב ללחוץ על שמירה והגשה. אוקיי? נתתי לכם גם כמה אפשרויות, מי שרוצה, מי שמגישה ואז יש לך רעיון לשפר את זה, אפשר לתקן ולהגיש שוב. אני חושבת ששמתי לכם אפשרות שם, הגדרתי אפשרות של הגשה 3 פעמים. אז ככה, בנוסף, למטה שוב, שמתי לכם כמה סרטונים. אחד מפרט על הגישה הדיאלוגית, שמעודדת שיח ומפתחת כישורים של תקשורת בין אישית, שזה מאוד מתכתב כמובן עם העקרונות של ביטוי אישי. ועוד סרטון שהוא בעצם הרצאה של דוקטור מרב תורג'ימן, שהכרנו במפגש ביחידה 2 אני חושבת, בנושא של פעלנות. ושם הייתי מציעה לכם לחשוב על איך המושג של פעלנות מתכתב עם הביטוי האישי כמובן. אז ככה, עכשיו בא לידי ביטוי אפשור הביטוי האישי שלכם בעצם, ובחירה שלכם. אתם רשאים לבחור באילו סרטונים תרצו לצפות, אם בכלל. אני מקווה שהם ייתנו לכם השראה, אבל זה בחירה שלכם.
ומה כמובן לקחת מכל סרטון שאתם תצפו בו. התקווה שלי היא שתקבלו השראה מהסרטונים ותתחילו לחשוב, הם יעזרו לכם לחשוב על כל מיני רעיונות לפעילויות בגנים שלכם, שאתם עובדים בהם כבר באימוני הוראה. אז אין כאן עניין של טק והדבק, הרעיון הוא יותר שתחשבו על צורך אמיתי שקיים בגן שלכם, בין אם זה נושא לימודי שמזדמן, נושא לימודי, חברתי, כל דבר שאתם רוצים להנחיח בגן ואתם רואים לנכון לעסוק בו בגן, השמיים באמת הגבול כאן, אין הגבלה בנושאים ובאפשרויות. הרעיון הוא שאתם משלבים את הכלי של צילום ביחד עם העיקרון של ביטוי אישי, וכך אני אראה, זה יבוא לידי ביטוי במשימות שאתם מגישים. אז בהצלחה, בתכנון פעילות. ואני ממש אשמח מאוד מאוד לשמוע מכם בהמשך איך היה, אם אתם מצליחים גם ליישם את הפעילות הזאת בגן. אני מאוד אשמח. איך הגיבו הילדים, איך אתם הרגשתם שהפעלתם את הילדים בצורה הזאת. וזהו, עד לפעם הבאה. להתראות ובהצלחה.